מכיוון שאנחנו עומדים לפני ראש השנה ויש עניין לעשות שלום. לפני ראש השנה אנחנו רוצים לכוון היום בשיעור לעשות שלום. בין מי למי? בין הליטאים לבין ברסלב. יש כאלה שאומרים שיש מחלוקת בין הליטאים לבין ברסלב. אנחנו רוצים היום להוכיח שזה לא נכון. וכדי שנעשה שלום, היום אנחנו עושים שלום עם הליטאים, ברסלב עושים שלום עם הליטאים, וכדי שנעשה שלום מלא, היום אנחנו נלמד ספר של רב ליטאי. חשוב מאוד, מן הסתם חלק מכירים אותו, הרב דסלר, שהיה משגיח לפני כ-70 שנה של ישיבת פונוביץ', והרב דסלר כתב ספר שנקרא מכתב מאליהו, 5 כרכים. אז אנחנו נלמד היום יסוד מאוד מאוד גדול שהרב דסלר מלמד אותנו בעניין ראש השנה. הרב דסלר מתחיל את המאמר הזה בשאלה, מדוע חז"ל תקנו לנו יומיים ראש השנה? כי מהתורה כידוע יש יום אחד ראש השנה. כתוב, בתורה כתוב, באחד לחודש השביעי יום זיכרון תרועה יהיה לכם. יום הראשון, יום האחד לחודש השביעי, זה היום הראשון של ראש השנה, זה א' בתשרי. אבל אנחנו עושים, כל ישראל בכל מקום, עושים יומיים ראש השנה. גם כידוע, יום ראשון א' בתשרי, יום שני ב' בתשרי. שואל הרב דסלר, מדוע אנחנו עושים יומיים ראש השנה? מה הסיבה? ובאמת בחז"ל מצאנו כמה סיבות. הרב דסלר מביא את דברי הזוהר הקדוש בפרשת פנחס, אומר הזוהר הקדוש שאנחנו עושים יומיים ראש השנה, היום הראשון הוא דין הקשיא, דין קשה. היום השני הוא דין הרפיא, דין יותר קל. וחז"ל תקנו לנו שנוכל, שיהיה לנו גם דין הרפיא. מוסיף על דברי הזוהר הקדוש, רבנו ארי הקדוש בשאר הכוונות, אומר רבנו ארי הקדוש, ומי שיש לו זכות, אז מעבירים, תודה, מעבירים אותו בדין ביום השני, שזה דין קל. שואל על זה הרב דסלר שאלה. הוא אומר, אני לא מבין מה זה דין הקשיא ומה זה דין הרפיא. מה ההבדל, האם ביום השני, זה אנחנו אומרים, האם ביום השני מביאים דיינים קצת יותר מקילים בדין, אנשים שקצת יותר ערקים, יותר עדינים, ביום הראשון מביאים את כל הדיינים הקשוחים, ביום השני מביאים את כל הדיינים שיותר מוכלים, יותר סולחים. מה זה המושג הזה, דין הקשיא ודין הרפיא? זה שואל הרב דסלר. כדי להבין את העומק של התשובה שלו, הרב דסלר אומר לנו הקדמה קצרה, כדי שנבין בכלל מה זה ראש השנה בכלל, להבין קצת מה זה העניין של ראש השנה. אומר הרב דסלר, באמת אנחנו צריכים לדעת, מצד אחד ראש השנה זה יום הדין, בהמשך אנחנו נראה שבאמת זה יום של רחמים מאוד גדולים ראש השנה, בהמשך אנחנו נראה גם למה. אומר הרב דסלר, על מה דנים? הקדוש ברוך הוא דן את עם ישראל, דן כל יהודי בראש השנה. על מה הוא דן אותנו בעצם? מסביר פה יסוד מאוד גדול. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, ואנחנו הרי קראתנו ברית עם הקדוש ברוך הוא. במתן תורה, עם ישראל קראת ברית עם הקדוש ברוך הוא. שאנחנו התחייבנו לקיים את התורה, לשמור את התורה, הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו כנגד זה שכר של העולם הזה, שכר של העולם הבא. אבל אנחנו מצידנו צריכים לקיים את התורה. שואל הרב דסלר, מה זה נקרא לקיים את התורה? מה הכוונה לקיים את התורה? בפשטות היינו עונים תשובה שלקיים את התורה זה ללמוד תורה ולשמור את המצוות. ודאי שהתשובה הזאת היא נכונה, אבל התשובה הזאת היא נכונה בחיצוניות, לא בפנימיות. מה הכוונה? אומר הרב דסלר, וזה כתוב, היסוד הזה כתוב הרבה בספרים הקדושים. הקדוש ברוך הוא לא נתן לנו את התורה בשביל שאנחנו נהיה פועלים של מצוות או מתרחקים מעבירות. באמת, תוכן התורה
הוא הרבה יותר עמוק. יש בזה תוכן יותר עמוק. מסביר הרב דסלר, הקדוש ברוך הוא שלח כל יהודי, כל אחד מאיתנו לעולם הזה. איפה היינו לפני שהיינו בעולם הזה? היינו בהיכלות רוחניים עליונים. הנשמה שלנו נשמה תאורה לגמרי. אנחנו אומרים את זה בבוקר. אלוהי נשמה שנתת בי, תאורה היא, אתה וראת, אתה יצרת. הנשמה זה חלק אלוק ממעל. כל יהודי מצד הנשמה ודאי קדוש ותאור לגמרי. אבל הקדוש ברוך הוא שלח את הנשמה שלנו לעולם הזה, וברגע ששלחת הנשמה לעולם הזה, ברגע שאדם נולד לעולם, מה קורה? האדם מתלבש בתוך גוף ובתוך נפש בהמית, שזה היצר הרע. ואנחנו לעולם, בעולם, כל עוד אנחנו בעולם הזה, לעולם אנחנו נמצאים בתוך מציאות של מלחמה. מלחמה בין הטוב, שזה הנשמה האלוקית, ובין כל היצר הרע, שזה הנפש הבהמית. העבודה שלנו בעולם הזה, זה לזכות על ידי תורה ומצוות, שאנחנו נזכה להרחיק מאיתנו את הנפש הבהמית. ומה זה נפש בהמית? הנפש הבהמית בעיקר זה מידות לא טובות, כעס, הקפדה, כבוד, גאווה, וכן הלאה, קנאה, שנאה, מחלוקות, כל זה, זה נקרא מידות לא טובות. ויש תאוות מיותרות של העולם הזה. הקדוש ברוך הוא שלח את הנשמה שלנו לעולם הזה למלחמת, המלחמה בין הטוב והרע בתוכנו. התורה והמצוות נועדו לתת לנו כלים כדי להרחיק מאיתנו את הרע ולהיות ולאט לאט להעיר בתוכנו את הטוב. ואז ככל שאדם זוכה להרחיק ממנו את הרע, מה האדם זוכה? כתוב בתורה פרשת תרומה. ועשו לי מקדש ושכנתי, איפה הקדוש ברוך הוא רוצה לשכון? במקדש? מה כתוב בפסוק? ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. הקדוש ברוך הוא רוצה לשכון בתוך כל אחד מאיתנו. השכינה, שזה נקרא האור של הקדוש ברוך הוא, זה האור של אהבת השם, אור יראת השם. הקדוש ברוך הוא רוצה שהאור הזה ישרה בתוכנו. גם אם האדם יקיים את כל המצוות, אבל לא יכוון את הכוונה הזאת, צריך לדעת, הכתוב בספרים, העיקר זה חסר, כי העיקר זה שנזכה. אנחנו מרחיקים מעצמנו מידות רעות, תאוות מיותרות של העולם הזה, כדי שהקדוש ברוך הוא ישרה את שכינתו בתוכנו. כל יהודי הוא בית מקדש. איך אנחנו בונים את בית המקדש השלישי? על ידי שנבנה את בית המקדש שלנו. אומר הרב דסלר, זה התכלית של מתן תורה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, וכמו שכתוב, תעשו לי מקדש, ממכם, מעצמכם, תעשו מקדש, כדי שאני אוכל לשכון בתוככם. שאדם מתחיל להתגבר על הכעס, על ההקפדה, על גאווה, על כבוד, לאט לאט אור השם מתחיל לשכון בתוכו. אפשר לראות את זה. הרבה פעמים, אדם שמתקרב לדרך התורה והמצוות, אז בהתחלה הוא יכול להרגיש מה זה אור השם בתוכו, שוכן בתוכו. אחר כך הקדוש ברוך הוא מסלק את זה כדי שיהיה יותר עבודה, יש פה ניסיונות וקשיים והתמודדויות. אבל כל אחד מאיתנו יותר או פחות הרגיש שלפעמים אנחנו מרגישים שהקדוש ברוך הוא משרה, מאיר לנו בתוכנו, בתוך הלב, אין שמחה ואין תענוג ואין עושר יותר גדולים מזה. לא ישבו לזה, אפילו יתנו לאדם את כל תענוגי העולם הזה, מה זה ישווה שהקדוש ברוך הוא שוכן בתוכנו? אין עושר יותר גדול מזה. אומר הרב דסלר, זה התכלית של מתן תורה. כל התכלית שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, זה כדי שעל ידי הלימוד שאנחנו לומדים, על ידי המצוות שאנחנו מקיימים, נזכה להיות כל אחד מאיתנו בית מקדש. מסביר הרב דסלר יסוד מאוד גדול. הרי חז"ל אמרו, יש כזה דבר שנקרא ירידת הדורות. בדורות שלנו, אנחנו השנה בתשעה באב האחרון, לפני חודש, בדיוק לפני חודש, היינו רחוקים 1947 שנים מחורבן בית המקדש. אומר הרב דסלר, מתוך מאמר חז"ל, ככל שעובר הזמן, עד שיבוא משיח צדקנו, ההסתרת פנים הולכת ונהיית יותר ויותר גדולה. היום, לעבוד את הקדוש ברוך הוא, באופן כזה, שנזכה לעשות מעצמנו מקדש, זה מאוד מאוד קשה, כמעט בלתי אפשרי. היום אנחנו מסתובבים, ואדם אומר, ברוך השם שאני זוכה לשמור שבת. אתה עוד רוצה שאני אהיה משכן לקדוש ברוך הוא? זה מאוד מאוד קשה. מאוד קל לדבר על זה, אבל לקיים את זה הלכה למעשה, היום, בתקופה שלנו, זה מאוד מאוד קשה. מדוע? באמת זה קשה, לא בגלל שאנחנו לא בסדר. בגלל שההנהגה היא כזאת. יש הנהגה
של הסתרת פנים מאוד גדולה. יש היום ב-500 מיליון אתרים, זה לא לשון גוזמה, זה מאות מיליונים של אתרים באינטרנט. היצר הרע תוקף אותנו מכל הצדדים, מלמעלה למטה, מכל הצדדים. איך שלא יהיה, קשה מאוד היום להגיע למצב שאדם זוכה להתקדש בפנימיות שלו, התקדשות פנימית. הלוואי שנזכה לקיים את המצוות כפשוטם בדור שלנו. כל שכן לעקור את כל הרע מתוכנו ולהשרות את הטוב, את השכינה בתוכנו, בדור שלנו זה מאוד מאוד קשה הדבר הזה. אומר הרב דסלר, כל העניין של היום הראשון של ראש השנה, הקדוש ברוך הוא דן את העולם לפי דין אמת. מה זה דין אמת? הוא נתן לנו את התורה על מנת להשרות את השכינה בתוכנו, והוא דן אותנו על פי המטרה של התורה. אומר הרב דסלר, ומי יעמוד בדורות שלנו בדין הזה? אולי יש מניין וחצי של צדיקים בדור שלנו שיכולים לעמוד בכזה דין. רובה דרובה של הדור, רוב הדור, אנשים כמונו, אנשים פשוטים, לא יכולים לעמוד בדין כזה קשה. לכן זה נקרא דין הקשיא. זה דין הקשיא שדנים את האדם על הפנימיות שלו. אפילו אם עשית מצווה, אז בודקים את המצווה. עד כמה באמת כיוונת לשם שמיים. לא כעסת, לא הקפדת, לא היה לך שום כוונה לגאווה, לכבוד. מי יכול לעמוד בדור שלנו בכזאת דרישה קשה בפנימיות שלנו? לכן אומר הרב דסלר, יסוד מאוד גדול. את זה ראו חזל. ראו חזל אחרי חורבן בית המקדש השני. ראו חזל שעם ישראל יוצא לגלות, לא יוכל לעמוד בכזה דין קשה. ולכן תקנו לנו יום שני ראש השנה. והיום השני של ראש השנה זה דין הרפיה. דין שנועד להקל עלינו לעמוד בדין. בסדר? אז יש פה דין הרפיה. קיבלנו, שמענו, הרב דסלר הסביר לנו את דברי הזוהר הקדוש. אבל השאלה הגדולה שמתעוררת, אז על מה כן דנים אותנו? בסדר, אז הדין הוא יותר קל. חזל חיפשו לנו, הם היו צדיקים מאוד גדולים, אוהבי ישראל, בעלי רוח הקודש, חיפשו לנו דרך שנוכל לעמוד בדין. אז לכן קבעו את היום השני שיהיה דין יותר קל, שזה נקרא בזוהר הקדוש דין הרפיה. שואל הרב דסלר, שאלה שאנחנו נראה בהמשך שהיא שאלה מאוד עמוקה. הוא שואל הרב דסלר, אם כך, על מה דנים אותנו ביום השני? מה זה הדין הרפיה? והוא אומר תשובה, שאני רוצה להגיד לכם, אני עם התשובה הזאת של הרב דסלר, הלכתי להרבה תלמידי חכמים ליטאים, ואמרתי להם, בבקשה, זה הרב, אחד הגדולים של הליטאים, תסבירו לי מה הרב דסלר אומר פה. לא הבנו. אני אומר בסוגריים לא הבנו, זה לא בטוח שלא הבנו לגמרי. אבל בואו נראה מה אומר הרב דסלר. אומר הרב דסלר, ואין האדם במעשיו יכול לגלות את כבוד השם יתברך באופן ישיר. כלומר, האדם לא יכול בעצמו, בדורות שלנו, לגלות את כבוד השם בשלמות, בתוכו. ועל כן, אומר הרב דסלר, אין דנים אותנו על זה, אלא דנים אותנו במה שאנחנו עוסקים בהכנות הנדרשות לצורכי הצדיק. היינו, שתכלית האדם בדורות שלנו להיות כלי לצדיק האמיתי, ולתקן את העולם שבו עושה הצדיק את עבודתו. ומה שמגיע לדורות שלנו אינו מכוון לפי מעשינו, כי בזכות עצמנו, תראו איזה לשון חריפה אומר הרב דסלר, כי בזכות עצמנו לא היה לנו זכות קיום, אלא כל הזכות קיום שלנו כפי צורכי עבודת הצדיק. ונמצא שדנים אותנו בראש השנה, עד כמה אנחנו זוכים, תראו, שימו לב, האם אנחנו, אני קורא את הלשון של הרב דסלר, כי לא מאמינים לי שהרב דסלר כותב את זה, לכן הבאתי את הספר, לא להגיד את זה בעל פה. אומר הרב דסלר, ואומנם קיומנו הוא בזכות הצדיק, שאנו כלים אליו, ואנו נידונים לברר בראש השנה, אם אנחנו ראויים לזכות הזאת, לשמש את הצדיק. ובזה האדם נידון, האם הוא ראוי לזכות לשמש את הצדיק. וזה כל זכות קיומו של האדם בעולם הזה, לשמש את הצדיק או לא לשמש את הצדיק. זה אומר הרב דסלר פה דבר נורא והיום, הרב דסלר אומר לנו. הרב דסלר אומר לנו, כל היום השני של ראש השנה, זה הדין הרפיה, דנים את האדם האם הוא ראוי לשמש את הצדיק. ואם הוא ראוי,
אנחנו בברסלב, אתם יודעים, ברסלב זה חסידות, תמיד מדברים בחסד. הליטאים זה סכין החריפה. נוגעים באמת, אז הולכים עד הסוף עם האמת. אין פשרות. הרב דסלר לא אומר לנו, כדאי להתקרב לצדיק, זה טוב, זה מעלה. אומר הרב דסלר, כל הזכות קיום שלנו בעולם הזה, זה אך ורק עד כמה שאנחנו זוכים להתקרב ולשמש את הצדיק האמיתי. חטא, סכין החריפה, קבע לנו מה זה ראש השנה, הרב דסלר. פה צריך כמה וכמה נקודות להבין. צריך להבין כמה וכמה נקודות בזה. השאלה הראשונה שכולם שואלים זה, למי התכוון הרב דסלר שהוא אמר שצריך להתקרב לצדיק האמיתי? אז באמת, אנחנו לא רוצים להגיד דבר שאנחנו לא בטוחים ב-100%, אף על פי שהרב דסלר מרבה להביא את דברי רבנו בספר מכתב מאליהו, עם כל זה, הרב דסלר לא אמר לנו למי הוא התכוון. אבל לנו, ברוך השם, ודאי שברור שרבנו אמר, הראש השנה שלי עולה על הכל, וכל העולם תלויים בראש השנה, עכשיו אנחנו מבינים קצת יותר בעומק הדבר, מה הוא התכוון רבנו. שהרב דסלר גילה לנו למעשה מה שרבנו סתם לנו. הרב דסלר אומר, דנים אותנו כמה שאנחנו זוכים להתקרב לצדיק. אז מי זה הצדיק? על כל פנים אנחנו יודעים. מכיוון שכשרבנו אמר את כל הדיבורים האלה, ראש השנה שלי עולה אל הכל, ומי שיבוא אליי לראש השנה אני אעשה לו את הטובה הנצחית, ואני מבטיח לתקן את כל הנשמות שיגיעו אליי, צריך לדעת מתי רבנו אמר את כל הדיבורים האלה. רבנו אמר את זה בשבועות האחרונים לפני ההסתלקות שלו. רבנו היה צדיק גדול, רבנו לא היה צריך להגיד את כל הדיבורים האלה לנו בשביל הגאווה או בשביל הכבוד שלו. רבנו ידע שהוא הולך לעולם שכולו טוב, הולך לעולם האמת. הוא השאיר את הדיבורים האלה בעולם לא בשבילו, הוא לא צריך את זה. רבנו עשה איתנו חסד לגלות לנו מה הוא יכול לפעול בראש השנה. שרבנו אמר, בראש השנה אני יכול לתקן את כל הנשמות, את כל הנשמות שאין להם שום תיקון במקום אחר. וזה לא דבר פשוט מה שרבנו אמר. יש ספר של רבי צדוק הכהן מלובלין, חשוב מאוד, ואני מודה לקדוש ברוך הוא שאנחנו זוכים להגיד עכשיו דבר תורה בשם רבי צדוק. אתם יודעים למה? כי היום זה יום הפטירה שלו. היום זה הילולה של רבי צדוק הכהן מלובלין. אז אנחנו נגיד דבר תורה בשם רבי צדוק. הדבר תורה הזה נכתב בספר שנקרא ישראל קדושים. אומר שם רבי צדוק, אומר שם שהוא מביא לשון הזוהר הקדוש, שיש צדיקים שנקראים בעלי הקביים או הקיטיה. הקיטיה, בעלי הקיבאים. הזוהר מספר כמה וכמה סיפורים מופלאים מאוד על הצדיקים שנקראים הקיטיה. שואלים שם מפרשי הזוהר, על מי רומזים הצדיקים האלה שהם נקראים בעלי הקביים? אומרים מפרשי הזוהר שכוונה לצדיקים שהם בחינת נשמת משיח בן דוד. כי בכל דור ודור יש צדיקים שהם בחינת משיח. אפילו אם הם עדיין לא הגיע זמן הגאולה, אבל הפעולה שלהם בעולם זה בחינת משיח. אומר, על זה אומר רבי צדוק חידוש נורא והיום. אומר רבי צדוק, שיש מצב שאדם, כל יהודי, כל נשמה יהודית, בסוף יהיה לה תיקון. לא ידח ממנו נידח. אבל יש מצב שיכול להיות שאדם חטא בכאלה חטאים, שבגלגול הזה, בגוף הזה, כבר לא יהיה לו תקנה. יש מצב כזה. אז מה יהיה? אז אומר רבי צדוק, הוא יצטרך למות, או לבוא בגלגול, או תיקונים אחרים, הנשמה שלו תקבל את התיקון. אבל הגוף הזה יפסיד את התיקון. ככה מסביר רבי צדוק, בחטאים חמורים מאוד. אומר רבי צדוק, בלשון הזאת הוא אומר, אבל כל מה שאמרתי, שאין לו גלגול לאדם בחטאים חמורים ביותר, אין לו תיקון בגלגול הזה, כל זה בתנאי שהוא לא הגיע לצדיק שהוא נקרא בעל הקביים או הקיטיה. אבל אם הוא יגיע לצדיק שהוא נקרא בעל הקביים והקיטיה, אם הוא יגיע אליו, הוא יכול לתקן אותו בגלגול הזה, בגוף הזה, עם כל החטאים שהוא עשה בעולם, הוא יכול להביא אותו לכל התיקונים שלו.
זה רבי צדוק עכשיו נהנה בשירה הזאת. זה היה לכבוד נשמתו של הצדיק. רבי צדוק הכהן מלובלין, יחד עם רבנו ביחד. אז זה אומר רבי צדוק, דבר נפלא מאוד, הוא אומר, אבל אם אדם יגיע לצדיק שהוא נקרא הקיטע, ואיך אנחנו יודעים שרבנו זה נקרא הצדיק הקיטע? יש כמה וכמה רמזים מאוד מאוד ברורים על זה. אבל היה ידוע שרבנו סיפר את הסיפור, השבעת קפצנים, והקפצן האחרון זה הקפצן בלי הרגליים. והקפצן בלי הרגליים זה הקיטע, בעל הקביים של הזוהר הקדוש, כי זה משיח בן דוד. אז לכן, אנחנו צריכים לדעת שאנחנו מגיעים לרבנו בראש השנה, אין דבר שלא יכול להגיע לתיקון שלו. וברוך השם, השבוע אמרתי, היה שיחה בירושלים, אז אמרתי להם שיש לנו מעלה וזכות שאפילו לרבי נתן לא היה. כולם התפלו, מה? איך אתה יכול להגיד כזה דבר? אמרתי להם, אני אגיד לך, אני אוכיח לכם. רבי נתן האמין בכוח של רבנו. רבי נתן האמין בכוח של רבנו. אבל אתם יודעים, ראש השנה הכי גדול שהיה בחיי רבנו עם רבי נתן. כמה אנשים היו? אתם יודעים כמה אנשים היו? בין 300 ל-400 איש. היום ברחוב כבר לא עושים מניין של 300-400 איש. זה מתחיל, לא מתחילים מניין היום שחרית בלי 700-800 איש באומן. אז אמרנו, רבי נתן האמין בכוח של רבנו. אנחנו ברוך השם רואים את הכוח של רבנו. מה שרבי נתן האמין אנחנו כבר רואים בעיניים. לפני שנתיים, לא היה בשנה האחרונה, לפני זה, ניגש אל הידיד ואמר לי, תראה, אני הגעתי לפה עם חבורה של אנשים, אתה יכול לבוא למסור שיעור בליל ראש השנה? אמרתי לו, בשמחה. רק תגיד לי, מי זה האנשים שאני יודע מה להכין? איך להתכונן לשיחה? אמר לי, אני אגיד לך, הרבה הגדרות, להרחיב הרבה אני לא יכול, אבל אני אגדיר לך את זה בשורה אחת. היום החבורה הזאת נחשבת, הוא אומר לי, ואני לא מגזים, חבורת פשע מספר אחד במדינת ישראל. אמרתי לו, תראה, אמרתי לו, איך לבוא לשיעור, עם שכפץ או בלי שכפץ? איך מגיב לכזה שיעור? אמר לי, תבוא, אל תדאג, לא יורו בך. למה? לא, אין כלי נשק באומן. אין כלי נשק חמים באומן. היו סכינים, חרבות, כן, אבל לא היה כלי נשק חמים באומן. ב-12 בלילה, רבע ל-12 בלילה, הגעתי אליהם, שעתיים דיברנו, אמרתי לו אחרי זה, תשמע, אתה לא הגזמת במה שאמרת? למה? ראיתי אנשים עם כאלה רצונות, כאלה כיסופים, כאלה שאלות על רבנו, על העצות של רבנו, על התבודדות. אמרתי לו, איך אתה אמרת שהם החבורת פשע הכי מסוכנים? אמרתי, תראה, עד רבנו הם הכי מסוכנים. ברגע שהם מגיעים לרבנו, רבנו עושה אותם לבעלי תשובה. מיד הופך להם את הנשמה. זה, אחר כך הוא אמר לי שזה בכלל לא היה לשון גוזמה, סיפר לי קצת סיפורים. הוא לא הגזים במה שהוא אמר. הרי זה דבר פלא. עד האנשים כל כך רחוקים מרבנו, רק מתקרבים אל הצדיק, הצדיק הופך את הנשמה של האדם. באיזה אופן, מה עושה הצדיק, מה עושה הצדיק שהופך את הנשמה שלנו? התירוץ על זה, יש, רבי צדוק מתרץ לנו על זה. היום זה טוב להגיד דברים. אנחנו לא קיבלנו בזה, אבל נזכרנו עכשיו שרבי צדוק מתרץ. רבי צדוק מספר, הוא מביא סיפור שכתוב בגמרא, במסכת בבא מציע. הגמרא מספרת סיפור על אחד מגדולי ישראל, רבי יהודה הנשיא. מה שכתב את המשניות, רבנו הקדוש, חז"ל קוראים לו. מספר את הגמרא, רבי יהודה הנשיא היה נשיא, הוא היה אחראי על עם ישראל. היה הולך מעיר לעיר כדי לראות אם יש את כל מה שצריך. יום אחד הוא הגיע לעיר, מספר את הגמרא, הוא הגיע לעיר ששם היה גר בעבר חבר ילדות שלו, שכבר נפטר. מי זה היה חבר ילדות של רבי יהודה הנשיא? אנחנו גם אותו מכירים, רבי אלעזר ורבי שמעון, הבן של רבי שמעון בר יוחאי, זה שקבור ליד רבי שמעון במירון, רבי אלעזר, הוא היה חבר ילדות של רבי יהודה הנשיא, הם למדו ביחד תורה. הוא מספר את הגמרא, הגיע לשם רבי יהודה הנשיא לעיר, הוא שאל את אנשי העיר, באו אליו כמובן כל החכמים, שאל אותם, תגידו, יש לאותו צדיק, הכוונה לרבי אלעזר, יש בן? אמרו לו, כן, יש לו בן. שאל אותם, מה טבעו של הבן הזה? איפה הוא נמצא הבן הזה? אני אף פעם לא מזכיר את מה שהגמרא אומרת,
כי אני אומר את זה יותר מתון ממה שכתוב בגמרא. בגמרא כתוב לשון מאוד מאוד חריפה לבן של רבי אלעזר ברבי שמעון. נזכור שזה גם הנכד של רבי שמעון בר יוחאי. אומרת הגמרא שהבן של רבי אלעזר שבבניק מספר אחד בעיר. ואני אומר שהגמרא כותבת את זה יותר חריף ממה שאנחנו אומרים. אומרת את זה בלשון מאוד חריפה. אמר להם רבי יהודה הנשיא, תקראו לי לבן הזה. הבן הזה, שבבניק הזה, שהיה מסתובב ברחובות, שובב פרחח גדול, קראו לו יוסי. הגיע אליו הבחור הזה, אל רבי יהודה הנשיא, אמר לו, רבי יהודה הנשיא, אמר לו, השם שלך יוסי. עכשיו אני שם את שתי הידיים שלו על הראש של הבחור, ואמר, אני מסמיך אותך להיות רבי. מעכשיו אתה לא יוסי, אתה רבי יוסי. עכשיו הבחור בכלל לא לומד תורה, מסתובב ברחובות, שבבניק, מאוד מאוד, מאוד במקום מאוד בעייתי. לקח רבי יהודה הנשיא מורה פרטי, ואמר לו, שב תלמד עם הבחור. עברו כמה, הבחור, מכבדים אותו כל כך, ישב ולמד. אבל אחרי כמה שבועות, אז אנחנו יודעים מה קורה. היצר הרע מתחיל לעבוד אצל האדם. הבחור בא לרבי הפרטי שלו, אמר לו, תודה רבה על כל התשומת לב, על כל התואה. כל המסירות נפש, אני חוזר למקום שלי. אמר לו, הרבי הזה אמר לבחור, אמר לו, כזה כבוד מכבדים אותך, כל כך מחשיבים אותך ודואגים לך, כל זה אתה זורק? הדיבור הזה נכנס ללב של הבחור, אמר הבחור, אני נשבע אני לא עוזב אותך, בשבוע, כנגד היצרה, אמר, אני נשבע אני לא עוזב אותך. מספר את הגמרא, עברו כמה שנים, רבי יהודה הנשיא חזר לאותו העיר. עכשיו הוא הלך ישר לישיבה. הוא הגיע לישיבה, הוא שומע קול של חבר שלו, של לומד תורה, של רבי אלעזר. אמר, מה זה? רבי אלעזר נפטר. איך אני שומע את הקול שלו? אמרו לו, אך יש פרי לצדיק. זה, אתה זוכר את רבי יוסי. אתה זוכר את הבחור הזה, השבבניק, זה רבי יוסי. בהמשך מספר את הגמרא, שרבי יוסי היה בדרגת התורה, כמו רבי שמעון בר יוחאי וכמו רבי אלעזר. היה במדרגה שלהם בלימוד התורה. ככה מספר את הגמרא בהמשך. כל זה סיפור בגמרא. שואל רבי צדוק הכהן מלובלין. אומר, דבר אחד אני לא מבין. הכל טוב ויפה. אבל בשעה, בפעם הראשונה, שהבחור הגיע לרבי יהודה הנשיא, הגיע לך עכשיו שבבני, מהרחוב. מה אתה, מדוע אתה לא מדבר איתו שום מילה, לא אומר לו כלום, שם את שתי הידיים על הראש, מברך אותו, אומר לו, מסמיך אותו להיות רבי, מעכשיו אתה לא יוסי, אתה רבי יוסי, ואתה עושה לו, סוחר לו מורה פרטי ושולח אותו. זה שאלה ששואל רבי צדוק, הכהן. אומר רבי צדוק, דבר יסוד מאוד גדול, אומר בשעה שאנחנו באים לצדיק אמיתי, הצדיק לא מדבר איתנו, הצדיק מדבר עם הנשמה שלנו, והנשמה, לכל יהודי יש נשמה אלוקית אינסופית, לכל אחד מאיתנו יש אינסוף, נשמה אינסופית. כשאנחנו באים לצדיק אמיתי, כשאנחנו נוסעים לרבנו, רבנו לא מדבר איתנו. למה הוא לא מדבר איתנו? לא כי בגלל שהוא לא נפטר, צדיקים במיטתם קוראים חיים, אלא הצדיק יודע, אין מה לדבר איתנו בדור הזה, יש לנו כל כך הרבה בלבולים. הישר שאדם בא ואומר, תיקון הכללי, נותן פרוטה לצדקה ועושה בידוי דברים, רבנו שם את הידיים על הראש שלנו, מברך אותנו, והברכה הזאת, המהות הפנימית שלה, זה החידוש שמגלה לנו רבי צדוק. הוא מעורר את הנשמה האלוקית שבתוכנו. אנחנו, בדור שלנו, מה שקרה, זה העקבית הדמשיכה. הנשמה נרדמה, הנשמה רדומה. כל העולם הזה עכשיו מרדים את הנשמה. האדם שוכח מה זה נקרא להיות יהודי. הוא לא יודע, אבל כל יהודי זה בן של מלך. כל יהודי יש לו חלק אלוק ממעל. הנשמה הזאת היא רדומה. ברגע שאנחנו מגיעים לרבנו, רבנו שם את שתי הידיים על הראש שלנו, ורבנו מברך אותנו. מה הברכה? הברכה שהוא מעורר את הנשמה שלנו, תתחילי להתעורר לחיים. לכן אדם, לפעמים מרגישים אור גדול אצל רבנו, לפעמים לא מרגישים, לפעמים חצי חצי, כך, לפעמים מבולבלים מאוד, לפעמים מרגישים לא טוב, לפעמים זה אין סוף אורות. צריך לדעת, זה לא משנה, באמת באמת זה לא משנה. היית בציון, אמרת תיקון הכללי, תדע לך, רבנו שם את הידיים שלו על הראש שלך, הוא בירך אותך, והברכה, הוא מתחיל לקרוא לנשמה האלוקית שבתוכנו להתחיל להתעורר. בן אדם,
אחר כך חוזר הביתה, הוא לא שם לב, אבל אז ההתעוררות הזאת לאט לאט מתחילה להפוך את כל החיים של הבן אדם. זה לא נעשה בדרך שאנחנו רואים ומבינים, אבל האדם כבר מתקשר בהתקשרות פנימית עצומה מאוד עם הצדיק. במה זה ההתקשרות? הצדיק מעורר את הנשמה שלנו, כל פעם הוא מעורר אותה. לכן מה שאנחנו נושאים לרבנו, זה עכשיו דבר הראשון שצריך לעשות. אנחנו באים לרבנו, להגיד לרבנו, רבנו תעורר את הנשמה שלנו. אנחנו לא יודעים איך לעשות את זה. אני בא הביתה, אז ישר אני מתבלבל. העיניים, האוזניים וכל היצר הרע קופץ עלינו מכל הצדדים ומכל הכיוונים, בכל רגע ורגע משגע את האדם, בפרט בדור שלנו. אבל ברגע שאנחנו מתחברים עם הצדיק, ברגע שאנחנו אמרנו, הרינו מקשרים את עצמנו עם כל הצדיקים האמיתיים ובכלל ובפרט עם רבנו הקדוש, אז הנשמה, בראש השנה אצל הצדיק, אז רבנו מתחיל לעורר את הנשמה שלנו, והוא לא יעזוב. שנה שעברה, אז היה, נסע איתנו איזה יהודי מהבורסה. איך הוא הגיע לאומן, זה אחד מסיפורי הנפלאות. הוא בקושי ידע לאן הוא הגיע, הוא בכלל לא הבין לאן הוא נוסע. רק איזה חבר, הוא פגש אותו, אמר לו תבוא וכן הלאה, נסע. פגש, הוא היה איתנו בראש השנה באומן. אמר, תשמע, תראה, אני אגיד לך, זה די מעניין. זה די מעניין לראות. הוא לא יודע כלום, הוא לא, תמים, לא מבין כלום. אמרתי לו, אולי רק תגיד תיקון הכללי, תן תמותה לצדקה, תעשה קצת וידוי ותלך הביתה לישון. תלך לנוח, אל תתאמץ יותר מדי. אתה לא צריך להתאמץ יותר מדי. טוב, חזר מאומן, אז הוא אמר לה, ידיד שלי שהביא אותו, אמר לו, תשמע, אני לא, היה בסדר, היה חוויה נחמדה, אבל לא משהו. לפני, בכל השנה הוא אומר לו, זה לא היה משהו. לפני שבועיים הוא בא ואומר לחבר של הידיד שלי, אני רוצה לקנות כרטיס. אמר לו, אבל אבא, זה לא היה משהו. אמר לו, לא יודע, משהו בלב שלי שמושך אותי למקום הזה. זה, הנשמה מתחילה להתחבר. אז הצדיק מעורר את הנשמה, את הנשמה שלנו. וצריך לדעת, יש לי ידיד מאוד טוב, הוא גר בארצות הברית. אני אספר לכם איך הכרתי את הידיד שלי. זה היה לפני 5 שנים בראש השנה באומן. ביקשו ממני למסור שיחה באיזה וילה ליד הנהר. טוב, ירדתי לשם, יש שם חצר גדולה, נכנסתי לחצר, והוא רחום מחפר אבון. מישהו קפץ עליי, התחיל לסובב אותי, סיבובים, אני ניבלתי. אמרתי, אני לא יודע מה, אולי נכנסתי בטעות לאיזה וילה של אוקראינים, לא יודע, אולי משהו פה לא נורמלי, סובבו אותי. טוב, אחרי איזה 3-4 דקות, עזבו אותי. אז הסתכלתי מי סובב אותי, ראיתי אותו, ניבלתי. השם מרחם, ראיתי יהודי, אחר כך אמרתי לו, אני מעולם לא ראיתי כזה דבר. יש לו ככה. יש לו, היו לו קודם כל שרשראות על הצוואר. אבל שרשראות זה לא חידוש. אבל איזה שרשראות? אמרתי לו, אחר כך, איך אתה יכול לסחוב את המשקל הזה על הצוואר? זה כל שרשרת, זה כאלה צורות של מתכת כאלה גדולות. הגילים, לא הבנתי איך האוזן שלו לא מתכופפת ברוב הגילים הכבדים שהיו עליו. שערות עומדות וחצי צבועות וכל משהו מוזר ביותר הבן אדם הזה. טוב, אמרתי, ברוך השם שניצלתי ממנו. אמרתי, הודיתי לקדוש ברוך הוא שניצלתי ממנו. התקדמתי למסור שיחה. אני ניבלתי, פתאום ראיתי שהוא בא איתי, ואמרתי, אולי לשיחה הוא יעזוב אותי, הוא לא בא לשיחה, בטח הוא בא לרקוד פה, לא יודע. טוב, אני רואה בשיחה, הוא מתיישב לידי, קר צמוד, אמרתי, אני מקווה שהוא ייתן לי למסור שיחה פה, אני לא יודע, הבן אדם הזה, אני לא יודע מה, הוא לא צפוי, אני לא יודע איך הוא יתנהג. ברוך השם, השיחה עברה בסדר, הוא הקשיב לשיחה, לא הפריע באמצע השיחה. כשקמתי ללכת, הוא אמר לי, אני רוצה ללוות אותך. אמרתי לו, בשמחה, ראיתי שהוא רגוע, אז שמחתי על זה. ומאז אנחנו חברים הכי טובים, אני והוא. אבל אדם הזה, אני אספר לכם, כשהוא חזר, זה היה בפעם השנייה, זה היה הפעם השנייה שלו היה יוצא רבנו, כשהוא חזר, היינו בקשר טלפוני כמעט כל יום, אז הוא אומר לי, אתם חושבים שרבי נחמן בארץ ישראל? הוא אומר לי, רבנו אצלי, בחוץ לארץ. אמרתי לו, לא, מה אתה מתכוון? הוא אומר, כל יום, עכשיו זה היה סוכות, עשינו סוכה, כל יום רבי נחמן בא אליי לסוכה, אברהם, יצחק, יעקב, לא רוצה לצאת מאז, קיבל כאלה אורות אינסופיים. אחר כך נסעתי לבקר אותו, אז יום אחד דיברתי איתו, אמרתי לו, אתה יודע, נגיד לך את האמת, אתה חידשת לי חידוש גדול מאוד בעניין של רבנו. אמר, אני חידשתי לך, מה יש לי לחדש לך? אמרתי לו, אני אגיד לך, אני לא האמנתי
שרבנו יכול לעזור ליהודי כמוך. אם הוא עוזר לאחד כמוך, באמת אין שום יוש בעולם כלל. זה היה בן אדם שהפעם אמרתי לו, שאתה גורם שיהיה קושיות על דברי חז"ל. אמר לי, למה? מה עשיתי? אמרתי לו, כתוב בחז"ל שיש 50 שערי טומאה, ואתה סיפרת לי כבר על 50,000 שערי טומאה. אז אם אליך, אם אחד כמוך יכולים לעזור, אין שום יוש בעולם כלל. אפשר להגיד לכל המשוגעים בעולם לבוא לרבנו, אם הוא עזר לאחד כזה. ברוך השם, הילדים שלו היום לומדים במוסדות חרדיים, אשתו בכיסוי ראש, והוא בהתחזקות נפלאה מאוד. אז זה הכוח של הצדיק, איך הוא פועל? רבנו פועל, זה מה שרבי צדוק גילה לנו את הסוד. הצדיק מעורר את הנשמה שלנו. הוא מעורר את הנשמה שלנו. כשהנשמה מתעוררת, איך אנחנו מרגישים את זה? פתאום האדם מרגיש רצונות וכיסופים להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה סימן שהנשמה מתחילה להתעורר. שיש כיסופים ורצונות לצד השני, זה הנפש הבהמית, היא עכשיו שולטת. פאבים, מועדונים, מסיבות טבע וכן הלאה. אבל כשאדם מתחיל להרגיש כיסופים ורצונות לדבר שבקדושה, פתאום אדם רוצה להתפלל, אדם רוצה להתבודד, להניח תפילי, ללמוד תורה. מאיפה זה? זה נמשך מאור הנשמה שבתוך האדם. צריך לדעת, בראש השנה אצל רבנו, אנחנו מקבלים זרעים של התעוררות בתוך הנשמה. האדם הולך, חוזר הביתה, לא יודע, פתאום הוא קם בבוקר, פתאום הוא רוצה להתפלל שחרית, פתאום הוא רוצה להניח תפילין, פתאום הוא רוצה להתבודד, רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה האור שהצדיק, הצדיק מאיר בתוכנו. לכן הדבר הראשון שאנחנו נוסעים לרבנו, צריך להגיד תיקון הכללי, וידוי דברים, אבל מיד אחרי זה להגיד לרבנו, רבנו, אתה בכוח שלך לעורר את הנשמה שלנו. תאיר פרוג'קטורים, ולספר לרבנו, זה טוב לספר לרבנו, להגיד לרבנו, רבנו, אתה יודע מה קורה בארץ ישראל? אתה יודע איזה יצר הרע יש? אני רק יוצא החוצה מהבית, אתה יודע איזה פיתויים, איזה ניסיונות, איזה קשיים, ממון, התאווה הידועה, שמירת עיניים, כעס, מה? אדם, כל 10 דקות יש לו ניסיון חדש היום. צריך להגיד את זה לרבנו, להגיד לרבנו, רבנו, תקשור אותי אליך חזק מאוד ותעורר אותי כל פעם שאתה רואה שאני הולך לאיבוד, אני מתבלבל. רבי נתן אמר לרבנו, אחד הפעמים לפני שהוא נפרד מרבנו בראש השנה, אז רבי נתן אמר לרבנו, תכניס אותי לשק שלך ותקשור אותי חזק, שאני לא יוכל לברוח. רבי נתן אמר, אני לא יודע, אני הולך הביתה, יכולים לבלבל אותי. אז הוא אמר לרבנו, תקשור אותי חזק שאל תיתן לאף אחד לבלבל. אז אמרנו, לפני שנתיים אמרנו באומן, שבתקופת רבי נתן אמר לרבנו, תכניס אותי לסק. היום לא צריך להיכנס לסק. היום יש, ברוך השם, הטכנולוגיה התקדמה, יש שיטות אחרות לגמרי, וזה נקרא, הסוד זה נקרא אזיקים אלקטרונים. אתם יודעים מה זה אזיקים אלקטרונים? אז לפני ראש השנה, אותה שנה, ביקרתי איזה ידיד, אמרו לו, המשטרה אמרו לו שישב בבית קצת, מעצר בית, אז הלכתי לבקר אותו. אז יצאתי החוצה, אחרי שביקרתי אותו, יש לו חצר. יצאתי, הוא ליווה אותי עד השער של החצר. הוא אומר לי, אני לא מלווה אותך יותר. אמרתי לו, למה, מה? זה לא יפה, דל אדמות. תלווה אותי דל אדמות. אז אמר לי, בוא, אני רוצה להראות לך. הראה לי מתנה. אמר לי, אתה רואה איזה צמיד יפה. היה לו על היד, צמיד יפה. אמרתי לו, מה, מי נתן לך כזאת מתנה יפה? הוא אומר, משטרת ישראל. אמרתי לו, מה הם כל כך אוהבים אותך? הוא אמר, זה נקרא צמיד אלקטרוני. אומר, הצמיד הזה הוא מתוכנת. עכשיו, אם אני יוצא מהשער, תוך דקה וחצי, 4 ניידות קופצות על הבית. אמרתי לו, ואיך הם יודעים? הוא אומר, זה מצפצף. זה מצפצף בתחנת המשטרה, בניידות, מיד הם קופצים לפה, עוצרים אותי. אמרתי לו, טוב, אז אל תלווה. מחלתי לך, אל תלווה אותי. וזה, הבנתי, אל תלווה אותי. אבל כשנפרדתי ממנו, אמרתי לו, אתה יודע, למדתי דבר מאוד גדול. אמרתי לו, עכשיו אנחנו נוסעים לרבנו. בראש השנה, צריך לבקש מרבנו שישים לנו צמידים אלקטרונים. על הידיים, על הרגליים, על הפה, על הצוואר, על העיניים, ולהגיד לרבנו, תשים לי צמיד אלקטרוני, כל פעם שאתה רואה איזה איבר הולך לעשות שטויות, תצפצף בכל הזה, תצפצף בכל המתחלות של המלאכים, של הצדיקים, שיקפצו לפה ניידות של מלאכים, של צדיקים, לא ייתנו לנו לעשות שום דבר. אל תיתן לרגליים שלנו ללכת למקומות לא טובים, אל תיתן לידיים לעשות דברים לא טובים, תשים לנו על העיניים, בכלל צריך מערכות של צמידים אלקטרונים,
שכל פעם שהעיניים רוצות לקפוץ, אז שיצפצפו בכל העולמות. צריך להגיד את זה לרבנו בראש השנה. להגיד לרבנו, רבנו, תקשור אותי בצמידים אלקטרונים. כל טעות שאני עושה, תצפצף. אני רוצה להגיד לכם משהו מניסיון, אני רוצה שיהיה שיחה הוגנת. אז אני רוצה להגיד לכם, מי שיגיד את זה לרבנו, רבנו ייתן לו את הצמידים האלקטרונים. הוא כבר לא יכול לעשות שטויות. אז מי שרוצה עוד לעשות שטויות, אז שלא יגיד את זה אצל רבנו. כי רבנו לא ייתן לו כבר לעשות שטויות. אז הכוח של הצדיק, ברוך השם, זה רואים עם כל הניסיונות ועם כל הקשיים שיש היום בעולם, כמה שיש קשיים וכמה שיש ניסיונות. אני רוצה להגיד לכם שלכאורה מה שהעיניים שלנו רואות, היצר רק הולך ומתגבר בעולם. אבל חז"ל גילו לנו מידה טובה מרובה. אני רוצה לספר לכם שהיום, ברוך השם, האור של רבנו מאיר בצורה שאי אפשר לתאר. אין מקום, אין מקום בכדור הארץ שזה לא הולך ומתחזק. אנשים מתקשרים, אנשים, אני לא יודע מה יהיה בראש השנה באומן. זה שנה שעברה היה 40 אלף איש, אני לא יודע מה יהיה השנה באיזה, באומן. אבל האיש לא אמר צר לי המקום. זה ירושלים ואומן, זה הבחינה, איש לא אמר צר לי המקום. ורבנו מקבל את כל הנשמות והופך את כל הנשמות. אז זה הנקודה הראשונה. הנקודה הראשונה שאנחנו נוסעים לצדיק זה לבקש ממנו, תאיר בי את הנשמה. תאיר בתוכי את הנשמה, אני חלק אלוקא ממעל, אני יהודי. לקחה להגיד לרבנו, להגיד לרבנו, רבנו, אני נשמה יהודית. אני לא רוצה ללכת לאיבוד, תאיר בי את הנשמה. וכשמבקשים את זה מרבנו, אנחנו רואים את זה, ברוך השם, אנחנו רואים את זה. יעבור מה שיעבור, רבנו לא יוותר. ברוך השם, הוא יאיר בנו את הנשמה עד שהוא יהפוך את כולנו. עכשיו, פה צריך להגיד איזושהי נקודה, שהרבה פעמים שואלים את השאלה הזאת, האם מותר לדבר עם הצדיק בציון? זו שאלה שמתעוררת הרבה פעמים, וזו שאלה למעשה שצריך לדעת בשאלה הזאת כבר הזוהר הקדוש דן בפרשת אחרי מות. מרן הבית יוסף מביא את זה ביורה דעה בבית יוסף, לא בשולחן ערוך, בבית יוסף. רוב הפוסקים האחרונים, כף החיים, הבן איש חי, הרב עובדיה ועוד ועוד, מביאים את השאלה הזאת האם מותר לדעת, והמשנה ברורה ועוד רשימה ארוכה. יש בזה, אמנם יש בזה מחלוקת, יש בזה מחלוקת. יש מי שאומר שאסור לדבר עם הצדיק בציון שלו, זה המעריל, היה מגדולי הפוסקים האשכנזים, אבל צריך לדעת, רובה דרובה של הפוסקים אומרים שמותר לדבר עם הצדיק בציון שלו. רק מה? איך אנחנו צריכים לדעת איך לדבר עם הצדיק? מה הכוונה? איך לפנות? אנחנו פונים אל הצדיק שהוא העורך דין שלנו, הוא המליץ שלנו, הוא מעלה את הבקשות שלנו ואת התפילות שלנו לפני הקדוש ברוך הוא. לכן טוב למסור מודעה. אדם מגיע לציון, אדם ימסור מודעה ויגיד, אני יודע שיש רק אחד יחיד ומיוחד שהוא משפיע את כל ההשפעות, וזה הקדוש ברוך הוא ואין עוד מלבדו. והצדיק זה המליץ. המליץ זה הצדיק שמעלה, העורך דין שיודע איך לעשות צירופים מכל התפילות שלנו, מכל הרצונות שלנו, לעלות את זה לפני כיסא הכבוד ולפעול את כל הפעולות בשבילנו. לכן גם שאנחנו אומרים לרבנו, רבנו, תפעל בשבילי כך, רבנו תעשה לי כך, הכוונה הפנימית שלנו זה שרבנו מעלה את התפילת שלנו לפני כיסא הכבוד. וכשאדם מוסר מודעה, פעם אחד מספיק, כשאדם מגיע לציון, מי שרוצה יכול למסור יותר, אבל אדם מוסר מודעה, אז הוא לא צריך לפחד מלדבר עם רבנו איך שהוא רוצה, שידבר עם רבנו כאשר מרגיש בליבו. למה? אדם מסר מודעה, שכל הדיבורים שלנו, שאנחנו מדברים עם הצדיק, גם אם נבקש, הצדיק, רבנו, תפעל בשבילי ככה, תפעל בשבילי ככה, מה הכוונה? תפעל אצל הקדוש ברוך הוא שהוא יושיע אותי בכל מה שאני צריך. לכן, כשמדברים ככה עם הצדיק, אין בזה שום בעיה, והדבר מותר על פי ההלכה. זה כמעט כל הפוסקים מתירים את זה. ובפרט הפוסקים הספרדים, בפוסקים הספרדים לא מצאתי אפילו אחד שאוסר את זה. יש כמה פוסקים אשכנזים, אבל זה מחלוקת בהלכה. זה לא קשור אלינו. על ההלכה למעשה זה, הדבר הזה מותר. ובתור זה, נגיד עוד איזה חידוש תורה של אחד מגדולי הפוסקים האחרונים, רב עקיבא איגר. רב עקיבא איגר, מי שיודע בעולם הישובות,
הרב עקיבא איגר זה גאון עולם, היה גאון עצום. הרב עקיבא איגר שואל קושייה בגמרא במסכת כתובות. הרב עקיבא איגר, מה הקושייה שלו? כתוב בגמרא במסכת כתובות שבפטירת, ביום פטירת רבי יהודה הנשיא, שהזכרנו אותו קודם, אז רבי יהודה הנשיא השאיר צוואה. השאיר צוואה. אחד מהדברים שהוא אמר בצוואה, אמר רבי יהודה הנשיא, שכל ליל שבת יכינו את הכיסא שלו, את השולחן, את המנורה ואת המיטה. שיכינו לו, כמו בחייו. אמר לבני ביתו, לאשתו, לילדים שלו, אחרי פטירתי, נכנס שבת, אתם מכינים את השבת, תכינו את הכיסא, את השולחן, את המנורה שלי, אז היה נרות, תכינו לי את המנורה ותכינו לי את המיטה. מה זה? של מה להכין? רבי, אתה עולה לגן עדן עליון. אומרת הגמרא במסכת כתובות בדף קוף ג' ורבי יהודה הנשיא היה בא כל ליל שבת הביתה והיה יושב עם בני ביתו אחרי פטירתו, והיה יושב עם בני ביתו, והיה עושה קידוש, והיה עושה איתם סעודת שבת, והיה אומר להם חידושי תורה מגן עדן, היה אומר להם, בהיכל המשיח אמרו כך, בהיכל רבי שמעון אמרו כך. אומרת הגמרא, רבי יהודה הנשיא היה בא כל ליל שבת, עד שהיה איזה מקרה שהדבר התחיל להתוודע, אז רבי יהודה הנשיא, מהענבה שלו, שלא יגידו שיותר צדיק מאחרים, יפסיק לבוא. שימו לב, אפילו אחרי פטירתו איזה ענבה, שלא יגידו עליו שהוא יותר גדול משאר הצדיקים, אז רבי יהודה הנשיא יפסיק לבוא. כל זה מספר את הגמרא במסכת כתובות. על זה שואל רבי עקיבא איגר שאלה גדולה מאוד, שאלה קשה מאוד. אומר רבי עקיבא איגר, זה שצדיק יכול לבוא לעולם הזה, אין לי בעיה. ידוע, צדיקים יכולים, צדיקים במיתתם קרויים, יכולים לבוא. אבל אומר, אבל דבר אחר אני לא מבין, אומר רבי עקיבא איגר. רבי יהודה הנשיא שהיה בא הביתה, היה עושה קידוש. ושהיה עושה קידוש, היה מוציא את כל בני ביתו בידי חובת קידוש. אומר רב עקיבא איגר, אבל המתים פטורים מן המצוות. איך אדם פטור מן המצוות יכול להוציא חובה, ידי חובה מי שחייב במצוות? זו שאלה של רב עקיבא איגר בגמרא במסכת כתובות. אומר רב עקיבא איגר, איזה חידוש עצום ונורא, אומר רב עקיבא איגר. מה שכתוב, צדיקים במיתתם קרויים חיים, הם גם יכולים להוציא אותנו ידי חובה במצוות. הצדיק שנקרא חי הוא חי לגמרי. אם רבנו יבוא בראש השנה לתקוע בשופר, פעם, לפני כמה שנים, היה איזה אברך ליטאי באומן, אז הוא שמע שרבנו בא למניין. אז הוא בא אליי ככה קצת, הוא רצה להקוץ, באירוניה. הוא אמר, רבנו בא למניין, ואם הוא יוצא לתקוע בשופר, מה יהיה? אמרתי לו, מה הבעיה? שיתקע, אדרבה. אנחנו רוצים שיתקע בשופר. אמר, אבל הוא לא יכול להוציא אותנו ידי חובה. אמרתי לו, אתה אברך ליטאי? רב עקיבא איגר. בברסלב סומכים על רב עקיבא איגר. רב עקיבא איגר אמר שרבי נחמן מברסלב יכול להוציא אותנו לידי חובה של תקיעה בשופר. אז הצדיקים כל כך נקראים חיים שאפילו יכולים להוציא אותנו לידי חובה במצוות. וזה חידוש מאוד גדול מבחינה הלכתית. אז זה הדבר הראשון שאנחנו מגיעים לרבנו, זה לזכות לקבל את הערת הנשמה. שהנשמה תתעורר לחיים, וההתעוררות לחיים של הנשמה זה רצונות, זה כיסופים, זה להתחיל להרגיש את אהבת השם. יש לבן אדם היום, היום האדם הולך בדרך, אז יש לו אייפון או טאבלט או כל מיני, אז הוא רק מטייל עם האצבעות, הוא יכול לטייל בכל ההיכלות, בכל ההיכלות של הטומאה בעולם, רק בשתי נגיעות, אז היצר רק כל כך חזק. מה עושה רבי נחמן? אתם יודעים, איפה כתוב, לית מילתא דלא רמיזה באורייתא. אין דבר שלא רמוז בתורה. אבל על עניין האינטרנט זה לא רמוז בתורה, זה כתוב מפורש בתורה. זה כתוב מפורש בתורה. העניין של האינטרנט, איפה זה כתוב? נגיד לכם, תבדקו אחרי השיעור, פרשת חוקת. כתוב, פרשת חוקת, עם ישראל יתקרב לארץ ישראל. כתוב בפסוק, וישמע כנעני מלך ארד, כי בא ישראל דרך האתרים. והיצא לקראתו למלחמה. הנה, אתרים כתובים כבר בתורה. כל האינטרנט כבר כתוב בתורה. רש"י אומר, מי זה הכנעני מלך ארד? מי זה הכנעני מלך ארד? רש"י אומר, עמלק. התחפש לכנעני. עמלק שומע שאנחנו באים דרך האתרים. אז עמלק בא נגדנו למלחמה. אז עכשיו שיש 500 מיליון אתרים, אז הוא בא מ-500 מיליון כיוונים. דרך כל אתר מגיע עמלק. מה נעשה? הצריך לדעת שלרבי נחמן מברסלב גם יש אתר. צריך להתחבר עם האתר של רבי נחמן. זה מי שלא מכיר את האתרים, אז אנחנו נגיד לכם את הקוד. הקוד של האתר של רבי נחמן נקרא
לית אתר פנוי מנב. אדם הולך לשדה, אדם הולך לדבר עם הקדוש ברוך הוא, אז הוא מגלה איך שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. וכל העבודה שלנו עכשיו, ששיא היצר הרע בעולם, אז כשאנחנו מתקרבים לצדיק, על ידי שאנחנו מתקרבים לצדיק, הצדיק מגלה לנו לית אתר פנוי מנב. שהיצר הרע יוריד את כל התומה לעולם, אבל הצדיק יקדש את כל העולם כולו. כזה כוח יש לרבנו. לפני כמה, זה היה קצת יותר לפני, יותר משנה, באה אליי קרובת משפחה, היא מתחזקת. ככה, קצת פה, קצת שם, היא מתחזקת. יום אחד היא באה ואמרה לי, שאלה אותי קושייה, אמרה לי, תגיד, מה רבי נחמן מברסלב עשה בפאב אתמול? עכשיו, שאלה אותי כזאת שאלה, אמרתי, כנראה שהיא שתתה קצת יותר מדי. זה משפיע עליה עד עכשיו. אז אמרתי לה, מה את מתכוונת? אז היא אמרה לי, תראה, אני אסביר לך. נפגשנו חבורה של בחורים, בחורות צעירים, בפאב, 18-19, משעה 10:30 בלילה, עד 2 בלילה, אנחנו רק מדברים על רבי נחמן מברסלב. אז תגיד, מה הוא עשה שם בפאב? איך הוא הגיע? אמרתי לה, עכשיו אני מבין שאת לא שותה, לא שתית, לא משתייה, שאלת השאלה. זו שאלה באמת נכונה. וזה פלא עצום. איך שרבנו יורד לכל מקום, לכל יהודי. מדוע? כי העניין של הדור שלנו זה לגלות לית אתר פנוי מיני. לכן שולחים אנשים. פתאום הבן אדם לא יודע למה, אבל הוא היה במסיבות טבע, היה במסיבות כאלה, והסתובב בעולם בכאלה מקומות. אבל צריך לדעת, כל זה נקרא סיבובים. זה הכל סיבובים לגלות את הקדוש ברוך הוא במקומות שהאדם עבר. וזה הדור שלנו. לכן רבי צדוק כותב, היום ברוך השם, השם עוזר לנו להזכיר אותו הרבה. אז רבי צדוק כותב בספר שנקרא צדקת הצדיק, אות נון ב', אומר שם, ובוודאי שהדור האחרון יותר גבוה מכל הדורות. וכך הוא אומר, ובוודאי ששורש לשמות הדור האחרון יותר גבוהות מכל הדורות. מדוע? כי אנחנו צריכים לגלות את הקדוש ברוך הוא במקומות הכי רחוקים. זה לא שאנחנו הולכים מעצמנו, אבל לא צריך ללכת מעצמנו. הקדוש ברוך הוא כבר רואים, מסובב עם כל אדם סיבובים כאלה, אדם לא יודע, אדם קם בבוקר, הוא לא יודע איפה הוא יהיה בצהריים, אבל הפלא הגדול הוא, שמה שעובר על האדם, האדם מתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אז לפני כמה זמן, ניגשו אליי כמה בחורים צעירים בחולון, ואמרתי להם שצריך לכתוב ספר שאלות ותשובות של הדור האחרון בהלכה. מה הייתה השאלה שלהם? שהם נמצאים בפאב והם רוצים לברך שהכל נהיה בדברו, אז מה צריך, מספיק אם ישים את היד, או צריך לשים עם חטא, או צריך לשים את השרבול. אמרתי להם, זה שאלות שרק בדור האחרון שאלו שאלות כאלה. איך מברכים שהכל נהיה בדברו בתוך הפאב? זה הכוח של רבנו לגלות לית אתר פנוי מיני. שבכל מקום, רבנו אומר לנו, נתחבר, שאפשר להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, בכל מקום הוא מאיר בנו את האור הזה. אז זה נקודה אחת. הנקודה השנייה של ההתקרבות לצדיק, אז לצדיק יש דעת. הכוונה זה תורה שלמה. כל העניין של רבנו זה עניין של תורה שלמה. זה דעת. ורבנו מגלה דעת חדשה. זה דעת חדשה בעולם. רבנו אמר, אני כאן חדש מלא ישן. זה היה כבר מימות עולם. אבל בדרך, בלבושים ובעצות שרבנו גילה, אז גילה לנו דברים עצומים ונפלאים מאוד, שהיום כל יהודי, ממש כפשוטו, כל יהודי יכול למצוא את הדרך שלו, יכול למצוא את המקום שלו, איך להתחזק ואיך להתקרב לקדוש ברוך הוא מכל מקום שאדם נמצא. אין מקום שהיום יהודי לא יכול להתקרב לקדוש ברוך הוא בכוח העצות של רבנו. ואחד הדברים הראשונים זה שרבנו אמר, לפעמים אנחנו צריכים להשתדל להתרחק מדברים לא טובים, סור מרע, ועשה טוב, אבל כמה פעמים קורה שהאדם לא מצליח, לא יכול. היצר הרע עושה את העבודה שלו. הוא לא מתייאש, הוא גם כן חסיד ברסלב, היצר הרע. הוא מקיים, אין שום יוש בעולם כלל. אז הוא לא מתייאש, אז הוא עובד איתנו. אומר לנו רבנו, ובשעה שהיצר הרע התגבר עליך, וזהו. דו, תפס אותך, קשר אותך, זרק אותך לרצפה, ואתה שוכב על הרצפה. מה תעשה? ואתה קשור על הרצפה, קשור בכבלים שלו על הרצפה. אומר רבנו, וגם אם אתה במצב הזה, משם תדבר עם הקדוש ברוך הוא, ותגיד לקדוש ברוך הוא שני דברים תגיד לו. דבר ראשון, אף על פי שנפלתי, אני לא עצוב. קודם כל, היצר הרע, עצבות לא הולך לקבל ממני.
איפלת אותי, איפלת, בסדר, 1-0, זכית, קיבלת נקודה. עצבות אתה לא תקבל ממני, זו הנקודה הראשונה. אומר רבי נחמן, בספר חיי מוהר"ן, יותר משהיצר הרע רוצה את העבירות, הוא רוצה את העצבות שבאה אחרי העבירות. אתם יודעים איזה עוגמת נפש יהודי עושה ליצר הרע, שהיצר הרע ערב לו, הכין לו שם מערב שלם, עבר בסיבוב, הוא לא שם לב, שם לו רגל, הפיל אותו על הרצפה, שם עליו איזה אבן גדולה, לא נותן לבן אדם לקום, זהו, אתה שורב על הרצפה, אתה שלי. היצר הרע אומר לו, אתה שלי. אומר לו, בסדר, אתה, אני שורב על הרצפה. אבל תדע לך, עצבות אתה לא מקבל ממני. אתם יודעים איזה ייאוש זה ליצר הרע? אז זה הדבר שהכי הכי גורם ייאוש ליצר הרע. יום אחד, אספר לכם סיפור, יום אחד הייתי בשדה, זה היה לפי כמה שנים, התבודדתי, התחלתי לעשות קצת חשבון הנפש. עכשיו לא שמתי לב, תוך כדי זה שפתאום אני מתחיל להיות, פתאום הרגשתי שאני מדוכדך ככה, עצוב. אבל השם עזר לי, פתאום תפסתי את עצמי, רגע, אני עושה תשובה, אבל אני כבר בעצבות. ישבתי על סלע, והסלע היה גדול, היה מקום לעוד אחד לשבת שם. פניתי למקום הריק ואמרתי לו, ברוך הבא, למה לא אמרת שהגעת? אמרתי לו, תראה, מאיפה אני יודע שהגעת? מזה שאני עצוב. אם אני עצוב, אתה פה. כי יהודי עצוב, היצר הרע נמצא איתו. צריך לדעת. התחלתי לדבר עם היצר הרע. אמרתי לו, יצר הרע, תשמע, אתה צודק. אבל אני לא, אתה צודק, יש לי הרבה בעיות, אני צריך לעשות עוד הרבה תשובה, ואני רחוק מהתיקון עוד, אתה צודק ב-100%. זה, אני לא יכול לחלוק עליך, אני רואה את האמת. אבל שתדע, עצבות, אתה לא הולך לקבל ממני. אז הוא התחיל לדבר איתי. אמר לי, תגיד, מה זה? איפה שמענו כזה דבר? אתה רואה את האמת על עצמך, ואתה רואה כמה שאתה לא בסדר, ואתה לא עצוב? אתה בן אדם נורמלי? אמרתי לו, תראה, אני רוצה להגיד לך משהו. פיתחתי את השיחה. אמרתי לו, תראה, הרבה שנים הייתי חסיד שלך. מה שאמרת לי, התבטלתי אליך. אמרת לי להיות עצוב, הייתי עצוב. אמרת לי לעשות שטויות, עשיתי שטויות. אבל בשנים האחרונות התקרבתי לאדמור אחר. אתה היית האדמור שלי, נכון? אתה האדמור הראשון שלי. אבל עכשיו אני התקרבתי לאדמור אחר. והסברתי לו שביהדות אין איסור לעבור מאדמור לאדמור. הוא אמר לי, לאיזה אדמור התקרבת? אמרתי לו, לרבי נחמן מברסלב. שאל אותי, תגיד, מה אומר לך רבי נחמן מברסלב? אמרתי לו, שהדבר הראשון שרבי נחמן מברסלב אומר לי, לא משנה מה יהיה, לא משנה אם אתה מבין, לא מבין, עצבות, אל תהיה בעצבות, אל תיתן ליצר העצבות. אמרתי לו, אני לא מתכוון לתת לך עצבות. האדמור שלי, עכשיו, האדמור שלי אמר לי, עצבות אני לא נותן לך. אבל אז הוא עשה וידוי דברים. אז נפתח לו הלב. אמר לי, תשמע, אני לא יכול להסתדר איתכם. אמר לי. אמרתי לו, עם מי אתה לא יכול להסתדר? הוא אמר לי, עם חסידי ברסלב. אמרתי לו, מה קרה? מה הבעיה? אמרתי לו, תשמע, הוא אומר לי, סיפר לי, ממש התוודה. אתה יודע, אתה חושב להכשיל יהודי, להפיל יהודי זה דבר קל, אתה יודע איזה מסירות נפש אני עושה להכשיל יהודי? אחרי שאני מכשיל אותו, אני משכיב אותו לרצפה, שם עליו את הרגל, אני מצפה, עכשיו תהיה בעצבות. אז אתם שוכבים על הרצפה, ואתם צוחקים ואתם אומרים לי, אבל עצבות לא תקבל ממני. אמר לי, תשמע, אני מתחיל להיות מיואש ממכם. אז אמרתי לו, אני רוצה לחזק אותך, אין שום ייאוש בעולם כלל. אמרתי לו, אימא... מיד אמרתי לו, אין שום יוש בעולם כלל. אמרתי לו, $700, תיסע לרבנו, גם אותך יכול לתקל. אז ככה, זה יסוד מאוד גדול. את השיחה הזאת באמת ניהלתי איתו, אבל יש בזה יסוד מאוד גדול. רבנו מלמד אותנו שתי נקודות מאוד מאוד יסודיות. לא משנה מה עובר על האדם, לא משנה. צריך להתמודד, והיצר הרע עכשיו מצייר לנו כל יום ציורים. הוא מראה לנו, אתה רואה, אתה לא מוצלח, ההורים שלך לא מוצלחים, האישה שלך לא מוצלחת, הילדים שלך לא מוצלחים, ואם כולם מוצלחים, אז נתניהו לא מוצלח, לא משנה, אובמה עושה בעיות, איראן עושים בעיות. העיקרון של היצר הרע זה להעביר לנו תשדורות
של עצבות, של כבדות, של סוף העולם, של חורבן. צריך לדעת, זה השקר של היצר הרע. לפני כמה ימים הייתי באיזשהו מקום, בדיוק היה מהדורת החדשות, שעה שש בערב. אז לא כל כך היה מעניין אותי לשמוע מה הם אומרים, אבל שמעתי את הטון. אני לא יודע אם שמתם לב, איך מהדורת חדשות מתחילה. בכזה טון, עכשיו הם באים להודיע, זה העשר דקות האחרונות של העולם. העולם נחרב. מתחילים להודיע, אסונות, וזה, רוצים להרוג אותנו פה, והחיזבאללה, וזה תקפים, ושודים, וכל הידיעות הכי הכי קשות, הם מודיעים. מי שיצא לו לשמוע, שישים לב על הטון דיבור שלהם. זה טון דיבור שמודיע על סוף העולם. תדע לך, הכל חורבן, הכל הרס. אם יש איזו ידיעה טובה, הם מודיעים את זה ב-30 שניות האחרונות של הזה, ככה, במהירות, שחס ושלום אנשים לא יהיו בשמחה, בהתחזקות, בהתעודדות. רבנו בא ומגלה לנו, צריך לדעת, כל מה שאנחנו רואים היום בעולם, דאש, חיזבאללה, וכן, כל זה, צריך לדעת, זה, את הסוד הזה מגלים בהתבודדות, שהולכים לדבר עם הקדוש ברוך הוא. באמת כל העולם כולו, אתם יודעים מה זה כל העולם כולו? הכל זה הכנה לקראת הגאולה. איך הקדוש ברוך הוא מכין את העולם לגאולה? אנחנו לא יודעים את זה, אנחנו לא מבינים את זה, לא משיגים את זה. אבל צריך לדעת, רבנו גילה לנו את הדבר העצום ונפלא הזה. אדם רוצה אמת, אתה רוצה להתחבר באמת עם מה שקורה, לך תדבר עם השם, לך תעשה התבודדות, לך תצא קצת מהעולם, תסגור את הפלאפון, או על כל פנים תעשה אותו שקט, לחצי שעה, מי שיכול לעשות איזה שעה, ואז פתאום אתה תראה שבהתבודדות אדם מתחיל לקבל דעת אחרת לגמרי. פתאום הוא מתחיל להבין שיש פה הנהגה אחרת לגמרי, מהלך אחר לגמרי. אם שומעים חדשות, החדשות זה בדיוק הפוך מההתבודדות. החדשות מודיעים שכל העולם נחרב. בהתבודדות מתחילים לגלות לאדם איך שכל העולם רק הולך ונבנה. הרי מה שנחרב בעולם זה הסתרה הנחרבת בעולם. אבל הקדושה הפוך. הרי היום אין לנו זמן להאריך בזה, אבל צריך לדעת, הקדושה הולכת ונבנית על הפעם ועל חמתם. אני רוצה רק לספר לכם, יודעים, היום אנחנו נוסעים, ברוך השם, השם זיקה, מזכה אותנו, נוסעים בארץ, אתה תדבר מרבנו. אני רוצה לספר לכם משהו, בכל מקום ומקום, אין עיר, אין מושב, שלא נפתחים כוללים, ישיבות, בתי כנסת, קהילות, אנשים הולכים, מתבודדים, מתקרבים לצדיק. וכל זה, זה סימני הגאולה. זה הסימנים האמיתיים של הגאולה, שעם ישראל מתקרב לקדוש ברוך הוא. כל העולם מדבר, יש עכשיו שיחות שלום, כן יהיה פצצה, לא יהיה פצצה, כן אמריקה, לא אמריקה. יושב בשמיים, משחק למו. הקדוש ברוך הוא צוחק מכל זה. אתם יודעים למה הוא צוחק מזה? כי יש כל יום עוד יהודי שמתבודד. וזה האמת. כל יהודי שמתבודד, הרי בהתבודדות אנחנו הופכים את כל העולמות. זה נראה כי בכל, שיש פה ראשי ממשלות, נשיאים. אתם יודעים מי זה הראש ממשלה האמיתי של ממשלת ישראל? מי שעשה היום התבודדות. אז בהתבודדות הוא קובע את הכל. לפני כמה שנים הייתי אצל הרב ברלנד שליטה. אז הוא שאל אותי שאלה בתוך השיחה. אז הוא שאל אותי, איך עוצרים חוליית מחבלים? לא, אני שתקתי, ובלב כזה חשבתי, מה, אני, הרב חושב שעבדתי בשבק, מאיפה אני יודע איך עוצרים חוליית מחבלים? אז שתקתי. אז הרב, ככה, גם שתק שתי שניות ואמר לי, היה איזה ברסלבר אחד, היה איזה יהודי, עמד בשדה, צעק איזה צעקה מעומק הלב, החוליה רואה פתאום טנקים בדרך. פתאום היא רואה שטנקים, הם מסתובבים לחזור הביתה. אז הרב שתק, ככה שתיים, שלוש שניות שתק, ואמר לי, ואם הוא יצעק עוד צעקה, יהיה להם תאונת עבודה והם יתפוצצו בדרך. צריך לדעת, זה הכוח שלנו. אין כוחם של אלה בפיהם. כל הכוח שלנו, זה מה שרבנו מגלה. לא להיבהל משום דבר, לא לפחד משום דבר. קורה לפעמים, היצרה מראה לך, תראה, זהו, אתה רואה, חורבן העולם הגיע. הכוונה גם בפרטיות. אתה לא רואה, הבית מתמוטט, אין פרנסה, האישה לא רוצה אותך, ההורים לא רוצים אותך, הילדים לא רוצים אותך, אף אחד לא רוצה אותך בעולם, זהו. אתה עכשיו כבר הכי אבוד בעולם. אתה מרגיש ככה, תדע לך, עכשיו זה העת רצון הכי גדולה שיש בעולם. איך תדבר עם השם? כשאתה בא עם כזה לב שבור, אתה אומר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע אבא, אף אחד לא רוצה אותי בעולם, אבל אתה רוצה אותי, אז אני בא אליך. ואתה תמיד רוצה אותי. אדם שיעשה את זה, יראה ניסים ונפלאות. על כל בעיה שמתעוררת, שהאדם ילך אל הקדוש ברוך הוא, ילך לדבר עם השם, האדם יראה ממש את הניסים והנפלאות,
מתקיימים מול העיניים שלו את הדבר הזה. מדוע? כי כל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו היום, זה רק את הדבר הזה. שנעשה התקשרות עם הצדיקים, ניסה לרבנו, ואחר כך כל השנה נלך, נקפיד ללכת לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אמרתי שאנחנו עושים עכשיו השתדלות לשלוח מברק לנתניהו. נתניהו יש לו הרבה בעיות. אתם יודעים, יש לו הרבה בעיות. עכשיו הוא דואג, יש פצצת אטום באיראן, הוא מאוד דואג מזה. אז ראינו, שמענו ככה, שהוא נוסע עכשיו לאירופה לדבר עם הממשלות באירופה שימנעו את זה. הוא לא מבין, הוא לא מבין שזה בכלל לא הכתובת. מה פתאום שהם ימנעו את זה? הפוך, הם רוצים שיהיה להם פצצת אטום לאיראן. אז אנחנו רוצים לפנות לנתניהו ולהבטיח לו. מבטיחים לך ב-100% ביטול הפצצה האטומית. ב-100%. איך? הכי קל בעולם. תעשה חוק, חיוב, חיוב. באיזה יום אחד, 10 בבוקר, תקבע כל המדינה, רק 5 דקות, עוצרים את הכל, 5 דקות, כל המדינה חייבת לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים מה קורה? 5 דקות זה לא הרבה. אפשר לעצור 5 דקות את המדינה. אתם יודעים מה קורה? אנחנו מוכנים להתחייב לנתניהו, שאם הוא עושה את זה, ב-10 ו-7 דקות הוא מקבל מברק מנשיא איראן. נשיא איראן כותב לו, נתניהו, אני עושה תשובה ומבקש לך סליחה שדיברתי לשון הרע עליכם. אנחנו עכשיו מתחרטים בחרטה גבורה. לא, דבר ראשון שתראה, אנחנו עושים פדיון. אני שולח לך 2 מטוסים מלאים כסף, תחלק את זה לעניי ארץ ישראל. לגבי הפצצה, אנחנו הולכים לזרוק את זה על ערב הסעודית. עליכם אין פצצה, אנחנו עושים תשובה. אנחנו בתוכנו נתחזק ונלך בדרך הזאת של הצדיק. צריך לדעת, אנחנו נראה את הניסים ואת הישועות הכי גדולות. אני רק אספר לכם את זה לסיום, שלפני כמה זמן, היה לפני כמה שבועות, הייתי אצל אחד הצדיקים, והוא אמר לי, ושהלכתי אליו, התפללתי, אני לא יכול לשאול אותו בצורה במפורש, מה הולך לקרות. כי שואלים צדיקים, אז הוא יכול לספר לך סיפורים, להטיס אותך לחלל. לא שואלים את הצדיק ישירות מה קורה. אבל דרך התפללתי שאני אזכה לשמוע. אמרתי, לשם, השם תשמיע לי דרך הצדיק איזה בשורה. אז כל המתפללים, רוצים, שומעים, כל כך הרבה חדשות. אז אני רוצה לספר לכם מה שהוא אמר. עכשיו, הוא לא פנה, מישהו היה שם ושאל אותו שאלה, והוא ענה לו בעצם תשובה לשאלה שלו. אבל זה היה הדבר תורה הראשון ששמעתי ממנו בביקור הזה. רק שמעתי עוד דברי תורה. אבל הדבר תורה הראשון ששמעתי, זה היה הדבר תורה הזה. אז הוא אמר ככה. אז אותו צדיק אמר, ועכשיו מתקיים כשר צילם. מה זה שר צילם? זה פסוק שכלב אמר. הוא אמר, מה זה שר צילם? הוא אמר, לכל אומה יש כוח רוחני. זה נקרא הצל, זה המקיפים הרוחניים. אז הוא אמר ככה, שר צילם של כל הערבים. זה נראה עכשיו שיש להם כוחות. הוא אמר בלשון הזאת, הוא אמר, כל הערבים היום זה גפורים ודחלילים. אין להם רשות להתקרב אלינו. פה ושם נקודה, אבל הם לא יכולים להזיק לנו. הם לא יכולים לעשות לנו שום דבר. ותשימו לב, באמת, אם נסתכל, אחרי זה חשבתי על מה שהוא אמר, ויהי רצון שדבריו בפשטות, דבריו אמת. יהי רצון שזה נראה את זה עין בעין. אבל אם נשים לב, כבר כמה שנים הערבים לא מפסיקים להילחם. הרי כל הזמן מלחמות. מה הם עושים במלחמות האלה? הם הורגים אחד את השני. תשימו לב, הם כבר הרגו מיליונים של ערבים בינם לבין עצמם. הרי הם לא רוצים להרוג אחד את השני, רוצים להרוג אותנו. אבל אין להם רשות. אין להם רשות. סביב ארץ ישראל יש חומה. יש מבצר סביב ארץ ישראל. כל יהודי שמתבודד, כל יהודי שמתקרב לצדיק, כל יהודי שעולר בדרך הזאת להתקרב לקדוש ברוך הוא, צריך לדעת. זה, הוא בונה את החומה הזאת. החומה הזאת נבנית מהתפילות שלנו. לכן אנחנו צריכים לדעת, אין לנו מה לפחד משום דבר. העבודה שלנו זה רק להתחזק, להתחזק ברצונות, בכיסופים, להמליך את הקדוש ברוך הוא. ללכת לבית כנסת, ללכת לשדה, ללכת לים, להיות לבד קצת, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, ביישוב הדעת, להגיד לו, אבא שבשמיים, אנחנו רוצים רק דבר אחד, שאתה תמלוך עלינו ועל כל העולם כולו. זה מה שאנחנו רוצים. לא רוצים שום דבר. אנחנו לא מבקשים לך לא כסף ולא זהב ולא הצלחה. תמלוך על כל העולם כולו בכבודך. תגלה את המלכות שלך. וצריך לדעת, כל התיקון שלנו, כל העבודה שלנו, זה רק להגיד לקדוש ברוך הוא את הדיבור הזה. לבקש ממנו תמלוך. הקדוש ברוך הוא רוצה למלוך עלינו.
הוא רוצה כבר להתגלות. זה יותר משהעגל רוצה, מהעגל רוצה לנוק, הפרה רוצה להעניק. יותר ממה שאנחנו רוצים שהוא יתגלה, הקדוש ברוך הוא כבר רוצה להתגלות עלינו. הוא רוצה, זה עת רצון, יש עת רצון גדולה בשמיים. אנחנו צריכים להגיד לכל יהודי, תעשה מה שאתה יכול, בתורה, במצוות, מה שאתה יכול. כמובן, כל המרבה, הרי זה משובח. אבל הנקודה הפנימית שכל יהודי, להגיד את זה לכל אחד, להגיד, תגידו לקדוש, תגידו לאנשים, תגידו לקדוש ברוך הוא, אתה מלך ואנחנו הבנים שלך, אנחנו רוצים שתתגלה. אנחנו רוצים לראות את המלכות שלך, תשרה את השכינה שלך בעם ישראל. יש טומאה ויש יצר הרע, זה לא מעניין אותנו. וגם אם יש לי יצר הרע, זה גם לא מעניין אותי. זה לא שאין לנו יצר הרע, יש לנו יצר הרע. אבל גם זה שיש לנו יצר הרע, זה לא מעניין אותנו. אז מה, אז היצר הרע דחף אותנו לאכול איזה עוגת גבינה. נו, אז מה, זה אדם יצחק. בסדר, אז מה זה? זה עושים מעניין גדול. אדם, זה רבנו מגלה, הצדיק מגלה לנו, לא לעשות עניין גם הנפילות. אדם נפל, להגיד לקדוש ברוך הוא, לקום על הרגליים, אני לא רוצה את הנפילה הזאת, זה שטויות, זה אבלים. מה אני אעשה? אני בשר ודם, היצר האש, הכניס בי רגע אחד האש, התבלבלתי. אבל עכשיו קמתי על הרגליים, הבנתי, תפסתי את עצמי, מיד לחזור אל השם. ולהגיד לקדוש ברוך הוא, זה הנקודה החשובה, זה כל היסוד של אלו, ראש השנה, יום הכיפורים זה, לכן בראש השנה ממליכים את הקדוש ברוך הוא. מה אנחנו אומרים בתפילות? תמלוך על העולם כולו בכבודיך. כל העבודה שלנו עכשיו זה לבקש מהקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, תגלה את המלכות שלך עלינו. וזה מה שאנחנו רוצים. לא רוצים לך שום דבר. לא מבקשים לו כסף, לא זהב, לא מבקשים כבוד, לא... רק את המלכות שלך. זה אנחנו מבקש. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא נזכה לראות השנה הזאת עין בעין את התגלות מלכות השם, שמשיח צדקנו יתגלה, יקים את בית המקדש, כל עם ישראל יחזור בתשובה שלמה, נתניהו יגיד בכנסת, רבותיי, אנחנו מתחילים כל ישיבת ממשלה וכל ישיבת כנסת, חוק, אוי ואבוי, מי שיעבור מפטרים אותו מהממשלה. כל אחד חייב להגיד בתחילת הישיבה, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים שבדורנו, עם כל הצדיקים האמיתיים שאוכלי אפר. נתניהו היה הראשון שיגיד את זה. הבת של נתניהו היא חסידת ברסלב. אנחנו מכירים אותה, היא הייתה אצלנו. אז צריך לדעת, יש לנתניהו נכדים עם פייס, לומדים בתלמוד תורה, נוסעים לאומן. עוד מעט גם נתניהו ייסע לאומן. אז צריך לבקש שהדעת של כולם תיפתח, שכל העולם יזכה לראות את המלכות של השם. אין היום שום פתרון בטבע, אין היום שיחות שלום, זה הכל זה מדע דמיוני של כמה אנשים קצת שהם בולבלים בדעת שלהם, שהם יעזור להם, שיחזרו למציאות, שיבינו, במקום לנסוע לאומות המאוחדות, במקום לדבר עם אובמה, לך תדבר עם השם בשדה, לך תעשה התבודדות, אתה תראה פי אלף תוצאות יותר טובות. אובמה בעצמו יחזור בתשובה. כל העולם הולך לקראת מצב כזה שכיפשוטו יבקשו כל יהודי שיודע קצת ליקוטי מוהר"ן, קצת משיבת הנפש, עוד מעט יתפסו אותו ברחוב. תגיד, אתה יודע כמה דיבורים ברבי נחמן? אז אם אתה תגיד כן, לא ייתנו לך ללכת. תגיד, כי זה החיות של כל העולם. כל ישיבת ממשלה תתחיל בשבע דקות השתפכות הנפש, משיבת נפש. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לראות את כל הישועות ואת כל הגאולה עין בעין, ונזכה להמליך אותו עלינו בשמחה, באמונה. ותמיד היו אומרים בברסלב שבזמן הגאולה, מה הדבר הראשון שנעשה בזמן הגאולה? הפעולה הראשונה שנעשה בגאולה מרוב שמחה, קודם כל יצאו לרחובות, יתחילו לרקוד. זה הסוד של הקפצן השביעי של משיח בן דוד, שירקיד את כולם, קודם כל העולם כולו ירקוד, חרבנו נגילה. ולפני שנתחיל לשיר, אז רק אני רוצה להגיד בשתי מילים, שיש פה כל מי שיכול לעזור בזה, יש הפצה, וברוך השם, צריך לדעת, ההפצה, היום להפיץ את האור של רבנו, את הדת של רבנו, זה דבר גדול מאוד, זה דבר נפלא ועצום, כי הנשמות מתגעגעות, הנשמות מאוד מאוד רוצות. היום, קצת מעריכים, טוב, אני אספר לכם עוד סיפור אחד. אוי, זהו, סיפור אחרון וזהו. אז בשנתיים, שלוש שנים האחרונות, יצא לנו להיפגש עם כמה אנשים שהם מאוד סובלים בנפש.
היו אצל פסיכיאטרים וכדורים ופסיכולוגים ושיחות, אבל אמרנו להם, טוב, אל תפסיקו עם זה, אבל מה, לך, יש לי פסיכולוג שאני עובד איתו שנים כבר, הרבה שנים אני עובד איתו, ואני אמרתי, אני ממליץ, לך כמה בדיקות, כמה טיפולים אצל הפסיכולוג הזה. אז אמרו לי, תן, אנחנו לא מוצאים את הפסיכולוג שלנו, לא מוצאים מי שיעזור לנו, תן לנו שם. אמרתי להם, קוראים לו דוקטור פלדמן, וכל יום אפשר ללכת לעשות איתו פגישה. אמרו לי, כל יום פסיכולוג, אבל אין לנו כסף, חינם. דוקטור פלדמן זה חינם, אתם יודעים מי זה פלדמן? דוקטור פלדמן, פלד, באנגלית, ביידיש, זה שדה, מן זה איש. לך תעשה טיפול נפשי בשדה, לך לדוקטור פלדמן, לך תדבר עם הקדוש ברוך הוא בשדה. רוצה לספר לכם משהו, כמה וכמה אנשים, זה, אני אומר עכשיו דבר מדויק, כמה וכמה אנשים בזכות זה הפסיקו להשתמש בכדורים, הפסיקו ללכת לפסיכיאטרים, כי הרפואות האמיתיות נמשכות על האדם היום בהתחברות של האדם, של הנשמה עם הקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם מרגיש שהוא מקובר עם הקדוש ברוך הוא, הוא מקבל רפואות לנפש. בלי הקדוש ברוך הוא, ממש אנשים מסכנים. אנשים מסכנים בלי הקדוש ברוך הוא. אבל ברגע שאדם זוכה בשדה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, מיד אדם מרגיש כאלה ישועות, פתאום הוא בריא בנפש. יהודי יעיד לפניי. הוא שמע דיסק אחד, התחיל קצת לדבר עם השם, היה לפני כמה זמן, היה בירושלים, הוא מבאר שבע, בחור בן 25, עיד, הוא אומר, דיסק אחד, כמה דיבורים עם הקדוש ברוך הוא? 10 שנים, מגיל 15, אומר, אני משתמש בתרופות, עד גיל 25, הוא אומר, מאז ששמעתי דיסק אחד, התחלתי לדבר עם הקדוש ברוך הוא, אומר, כבר 7 חודשים, שום כדור, אני לא לוקח שום כדור, לא צריך את זה, הרפואות האמיתיות של הנשמה, של האדם היהודי, זה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, כשאדם מתחבר עם הקדוש ברוך הוא, מקבל את כל הרפואות, את כל הישועות. אבל צריך לדעת היום, לפעמים אדם אומר, אבל תראה כמה עם ישראל רחוק מהקדוש ברוך הוא. אז אמרתם שאפשר לספר עוד סיפור אחד, אני אספר עוד סיפור אחד קצר. באמת זה סיפור אחרון. לא יודע אם באמת, אבל זה אמור להיות סיפור אחרון. אז זה סיפור נפלא מאוד, הקדוש ברוך הוא לימד אותי שיעור. ממש קיבלתי שיעור פרטי מהקדוש ברוך הוא. זה היה בראש חודש תמוז, לפני חודש ותשעה ימים. היה שיעור בתל אביב, ומישהו, יש איזה מקום שאני מכנה את המכונית, אמר לי מישהו, תשמע, שם אתה משלם 24 שקל, יש מקום של 20 שקל. אמרתי, טוב, בשביל 4 שקלים, אבל הוא לחץ עליי, אז אמרתי, טוב. ואני רק יצאתי מהמקום הזה, הוא הכניס אותי לבית הבליעה של כל היצרה שיש בתל אביב. עמוק שם, באיזה מרתף עמוק, מתחת לדיזנגוף סנטר, רק לצאת משם, אי אפשר בכלל לצאת משם, צריך שם, היה ממש תפילות, רק לדעת איך יוצאים משם. טוב, יצאתי משם, עכשיו לא הבנתי, אמרתי לידיד שלי, תגיד, בשביל 4 שקלים אתה מכניס אותי למקום כזה, מה העניין? אבל אמרתי, אם קרה כזה דבר, מעט השם. חזרתי בחזרה להוציא את הרכב, היה 11:30 בלילה, אז יש דוכן שמשלמים. הגעתי לדוכן, היו שם חבורה של בחורים ובחורות צעירות, צעירים וצעירות. זה לפי מה שנשמע, 20 פלוס. עכשיו, שם במקום הזה ודאי שצריך לשמור את העיניים. זה לא חידוש שצריך לשמור את העיניים. החידוש שלי היה שם שגם צריך לשמור את שם היה צריך גם לשמור את האוזניים. למה התקרבתי אליהם, לא הסתכלתי, אבל לשמוע, שמעתי. וממש התפלאתי איך הם לא מתביישים לדבר כאלה דיבורים. כאלה דיבורים של קלות ראש, אני אף פעם לא שמעתי שככה מדברים ברחוב. אולי זה היה פעם שנייה בחיים שלי שמעתי כאלה דיבורים. ממש דיבורים מאוד מאוד של קלות ראש. מאוד התפלאתי, אמרתי יותר, מה אתם לא מתביישים, על עצמי אמרתי, מה אתם לא מתביישים לדבר ככה? טוב, כמובן לא אמרתי שום דבר, ישר חיכיתי, אמרתי במרחק בערך 1.5 מטר מהם, חיכיתי שיגמרו לשלם, ואני הולך לשלם. בזמן הזה, כנראה, ככה הבנתי, מישהו שם אמר, זרק לי איזה דיבור, אמר לכיוון שלי איזה דיבור. אז פתאום ניגשים אליי מהחבורה הזאת שתי בחורים ושתי בחורות, מתקרבים אליי, והם אומרים לי, אנחנו מבקשים סליחה שפגענו בך. עכשיו לא שמעתי, אמרתי להם, לא שמעתי שפגעתם בי. אז הם אמרו לי ככה, טוב, טוב, אם לא שמעת, אז בסדר. והם חזרו, בסדר. ופתאום קרה שם דבר פלאי, כל כך מופלא, בשנייה אחת, ממש זה היה, כל זה, זה היה לקח שנייה, פתאום כל המציאות אצלהם כל כך השתנתה, פתאום אני שומע אותם כבר מדברים אחרת לגמרי,
ואחת הבחורות אומרת לשם, לחברים שלה, אומרת, אתם יודעים שהיום ראש חודש? אז חברה אחרת עונה לה, כן, אבל בראש חודש מותר לנסוע, זה לא כמו שבת. אז היא עונה לה, כן, לא התכוונתי שאסור לנסוע, התכוונתי שזה כמו בשבת שמתפללים מוסף, גם בראש חודש מתפללים מוסף. עכשיו אני שומע את השיחה הזאת, באיזה רצינות הם גם דיברו. אמרתי, עוד שתי דקות הם היו נשארים שם, היינו מתחילים שיעור בהלכות ראש חודש. הייתה לי כזאת הפתעה. בפחות משנייה, כל האווירה שם השתנתה כל כך, בקיצוניות כזאת, פתאום הם דיברו לגמרי אחרת, בכזה כובד ראש. חזרתי הביתה, הם הלכו, שילמתי, נסעתי, הייתי לבד, אמרתי בדרך, עשיתי התבודדות, דיברתי עם השם, אמרתי, השם, אני מרגיש שרצית ללמד אותי פה משהו. מה הלימוד שאני צריך ללמוד מזה? אז ככה נפלה לי מחשבה כזאת. אני מאמין שזה הלימוד באמת. אז כביכול, הקדוש ברוך הוא אומר לי, אתה ראית מה היה עכשיו? ראית? אמר לי, תדע לך, כל עם ישראל, שנייה אחת מלעשות תשובה שלמה. ראית שיא הקלות ראש, ראית איזה דיבורים של שטויות הם דיברו? ראית איך בשנייה אחת הם השתנו מהקצה לקצה? כל עם ישראל שם נמצא במצב הזה. שנייה אחת, כל עם ישראל חוזר בתשובה. מה שזה אומר לנו, לי זה היה התחזקות מאוד גדולה. אמרתי לה, קדוש ברוך הוא, ממש אתה רואה, כולם רוצים אותך. הוא גילה לי את זה, אז אמרתי לה בתעלות, אמרתי לו, תראה איך כולם רוצים אותך. תראה איך חבורה של בחורים ובחורות צעירים, תראה איך הם מדברים. פתאום הולכות ראש חודש, מתחילים להתפלפל בזה ולדון בזה. אמרתי לה, קדוש ברוך הוא, כולם רוצים אותך. צריך לדעת, זה א', לעסוק בהפצה, והדבר הכי הכי חשוב, חודש שלול, ראש השנה, ובפרט מי שזוכה, שנזכה כולנו לנסוע לרבנו, אז לבקש על הציור של רבנו, להגיד לרבנו, רבנו, תפעל שכל יהודי יחזור בתשובה. אל תוותר לאף יהודי. אתה יכול ללכת לכל הפאבים, אתה יכול ללכת לכל המסיבות הכי משוגעות בעולם ולהחזיר את כל נשמות ישראל בתשובה. להאמין שרבנו יכול לרדת למסיבות טבע בנפל ולהחזיר את עם ישראל בתשובה. ויש לנו ראיה, אצלי יהודי, אמר לי איפה קיבלתי את הערעור תשובה הראשון, את ההתחזקות, התעוררות תשובה במסיבת טבע בנפל. אבל שם התחלתי לחזור בתשובה, הגיע מנפל לרבנו, מנפל לאומן. אז צריך לדעת את זה, לבקש הרבה מהקדוש ברוך הוא, להגיד לקדוש ברוך הוא, תמלוך על עם ישראל, תגלה את המלכות שלך, כי זה אין יהודי שלא רוצה את המלכות של השם. רק מה? לא יודעים איפה ללכת לחפש את זה. חושבים, אולי הקדוש ברוך הוא יהיה באיזה מסיבה. הם לא יודעים שזה, זה לא במסיבה. אולי באיזשהו אופן גם שם הוא יתגלה. אבל לבקש מהקדוש ברוך הוא, אבא תרחם עלינו, תגלה את המלכות שלך, זה כל מה שאנחנו רוצים. לא מבקשים לך לא כסף, לא כבוד, לא גדלות. תמלוך על העולם כולו בכבודך. איך הרבנו נגיד לך? הרבנו נגיד לך, הרבנו נשמחה, הרבנו נגיד לך, הרבנו נשמחה, הרבנו נגיד לך, שסיפרת עליו.